שהשאיר אותה יהושע בן נון. נצרת עיר נידחת, ירושלים עלובה וקודרת, שורצת מצורעים, נכים וחובבי בקשישים מצריים. תושבי הבלויי סחרות ומצחינים, עמוסים בזבובים ופרושים והבעת פניהם. לא בשכנזיר. מטומטמת. לא, כשהוא היה פה ככה, זה ככה. כשאתה קורא את זה, ואתה מבין... היום זה לא ככה פה. אתה מבין שאלה ש... אנחנו מפרגנים היום לארץ ישראל, 1860. זה מדהים. 1860 זה לא כל כך הרבה זמן. אז כל מי שאומר שעם ישראל הגיע לפה ב-1880, עם העלייה הראשונה, והיה פה המוני אנשים שגזלו להם את האדמות, אז יש פה עדות, לא היה ולא נברא, לא היה פה כלום, רק חול וחול, וכמה בדואים שמסתובבים, וכך היה. וזה לא איזה פוליטיקאי שכתב, זה כמשיח לפי תומו, הוא כתב את מה שהוא ראה, להבין את הגודל של הנס. ובכל זאת, למרות שהוא השיקור הראשון בהיסטוריה כפי שמופיעה בתנ"ך, בכל זאת, תסתכלו רגע, תגידו לי מה אתם רואים פה, חידת היגיון. שיקור קלות. שיקור קלות. נכון? שיקור קלות. למה אנחנו אומרים שיקור קלות אם הראשון שהיה שיקור זה נוח? למה לא עוד קיבל את התואר המפוקפק? כשאומרים, רונה, עוד יש שיקור קלות. התשובה היא זה. לא תהיה סיכום בכלל? לא כאילו שיש. כן, פעמיים. זה הרבה. נוח עשה את זה פעם אחת והבין מה זה לשתות. והוא לא עבר על זה שוב פעם.
אצל לוט הוא עשה את זה פעם אחת, הוא עשה את זה פעם שנייה. היה לו כאלה טוב. המדרש הזה בעצם, אפשר לומר, גישת היהדות כלפי ההתמכרויות, התמכרויות לאלכוהול. זה בתמצית מה שהמדרש תנחומה אומר, זה העניין. כך חז"ל אומרים, כאשר עמד נוח לטוע את כרמו, קבר השטן באדמה פגרי רחלה, ארי, קוף וחזיר. והקיף דמיהם, והשקע בהם את אותו הכרם שנוח בעצם נטע. זאת אומרת, מה שנוח אומר עכשיו לשתות, זה דברים שרחלה, ארי, קוף וחזיר היו בהם. מיני אז, כך אומר המדרש, כאשר אדם שותה מעט, הוא מרגיש כמו כבש. אתם יודעים, כאשר הוא שותה מעט יותר, הוא מרגיש אריה. כאשר הוא כבר מתחיל להתמכר, זה גורם לו להיות כמו קוף. כשהוא מגזים לגמרי, השתכרות מורה, זה עושה ממנו חזיר. זה הסוד... יש לו מדרש? עם מואנסים, שינוי קל. מה זאת אומרת? מה זה בא לומר? זה בא לומר שחז"ל רואים בטבע ובצמח, בצומח, דבר נפלא. הבעיה היא במינונים. כשאתה לא יודע לגשת נכון, במינונים נכונים, אז זה מפיל אותך, אז אתה נהפך לקוף ואתה נהפך לחזיר ואתה כבר מתבוסס בתוך הכיס של עצמך. אז רבותיי, בחיי הקהילה, ברור מתי אתה אלוהים מלך העולם, גורם כאגף.